להשלמת התמונה מהווידאו הקודם, אלו הן שתי יחידות הדיור והשטח. תראו כמה שטח, זו יחידת דיור מספר 1, אנחנו בחלק האחורי שלה. מאחוריי, בחלק השני, גראז', מחסן, תראו כמה שטח. במקום שתי יחידות שנקנה אותן, נשפץ אותן ונמכור אותן, או מצד דיירים, על כל השטח הגדול הזה נקים למעלה מ-100 יחידות דיור. יום טוב.